שלום לכולם. בסרטון זה אסביר כיצד לייצא קובץ בפורמט DWF מתוכנת Revit, וכן נדגים שימוש בסיסי בקובץ. אז אנחנו נמצאים בתוכנת Revit, יש לנו מודל שאותו אנחנו רוצים לייצא ולשלוח ולשתף. אז אנחנו ניגשים בפינה השמאלית העליונה, לוחצים על R, Export, DWF. נפתח לנו חלון שמאפשר להגדיר מה נכלל בקובץ שאנחנו מייצאים. אנחנו רוצים לכלול מבטים וגיליונות, לכן אנחנו ניגשים לכאן, Export, בוחרים In Session, Show in List, אנחנו בוחרים את האפשרות האחרונה שיציג את כל המבטים והגיליונות אשר במודל. מתקבלת כאן רשימה שמכילה את כל המבטים ואת כל הגיליונות אם יש לנו. אנחנו בוחרים את המבטים אותם אנחנו רוצים לכלול. לדוגמה, אם אנחנו רוצים להגיש את תרגיל בית 6, אנחנו בוחרים את 4 חזיתות, צפון, דרום, מזרח, מערב, וכן את 4 המפלסים, Structural Plans, שיש לנו. בנוסף, תמיד חשוב לבחור את מבט התלת מימד שהסימול שלו הוא בית, לראות תמיד שהוא נכלל. ברגע שסיימנו לבחור את המבטים, אנחנו לוחצים על Next. כמובן שיש כאן עוד אפשרויות מתקדמות יותר, אליהן לא אגיע בסרטון זה. אנו לוחצים על Next, ונפתח לנו חלון ששואל אותנו איך אנחנו רוצים לשמור את הקובץ. נבחר את המקום בו אנחנו רוצים לשמור את הקובץ. נלך על הספרייה הרלוונטית, נקרא לקובץ בשם. אם אנחנו מדברים על תרגיל בית 6, נקרא לו Homework 6, קו תחתון, ומספר תעודת הזהות שלנו. ונאשר, אוקיי. נמתין עד שהתוכנה תסיים לייצר את קובץ ה-DWF. כעת ניגש לספרייה בה שמרנו את הקובץ, ונראה מה עושים איתו. אז נפתח את הקובץ. הקובץ נפתח באמצעות התוכנה שנקראת Autodesk Design Review. תוכנה חינמית שמאפשרת לנו יכולות מתקדמות של שיתוף מידע. בעצם מאפשרת לכל מי שעובד איתנו ואין לו את תוכנת Revit, לא רכש אותה, לצפות בקובץ. כאן בצד שמאל ניתן לראות את המבטים שכללנו בקובץ. המבט הראשון זו מבט התלת מימד. מבט התלת מימד זה מבט חכם שמאפשר לנו ניווט בפרויקט, ממש כמו בתוכנת Revit. זום אין, זום אאוט, הזזה וכדומה. בנוסף, אנו רואים כאן ברשימה את שאר המבטים שכללנו. הנה אנחנו רואים את החזיתות. והנה אנחנו רואים את המפלסים. התוכנה מאפשרת לנו עוד כמה יישומים מתקדמים, כמו לדוגמה אפשרות לבחור ולראות פרטים על אחד מהאלמנטים. נלחץ כאן על הסמן ונבחר את הקורה, ומיד אנחנו רואים כאן את המאפיינים של הקורה, האורך שלה, הנפח שלה, מאיזה סוג היא וכדומה. אם כן, ה-DWF הוא פורמט שמאפשר לנו שיתוף מידע חינמי בצורה מאוד מתקדמת. רק אראה שאת הקובץ ניתן לפתוח גם באמצעות הדפדפן, אינטרנט אקספלורר. נאשר את פתיחת התכנים. אנחנו רואים תצוגה שמאוד מזכירה את התצוגה שראינו בתוכנה. מאפשרת גם סיור במודל. וגם דפדוף בין המבטים או הגיליונות השונים שכללנו בקובץ. תודה על ההקשבה.